אנחנו שלבי סיום של חודש אדר, כניסת ראש חודש ניסן, חנוכת המשכן, כפי שנמצאים הפסוקים כאן למעלה, לקראת סוף פרק מם. כדברי השם, מקים משה רבנו את המשכן, אז באופן טבעי זה גם הזמן של תחילת פרק א' בויקרא. ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו באוהל מועד לאמור. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם. אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. המושג של הקורבן, לכאורה, מושג נפשי, מאוד אישי. גם אדם רוצה להתקרב, גם אדם רוצה להקריב, לבטא מצבי נפש שונים, או במידה ומדובר על קורבן שמובא כתוצאה מקלקול, כתוצאה מנפילה, אז זה עוד יותר ביטוי אישי. ולכאורה בהקשר הזה המילה אדם, אין משהו יותר פרטי ואישי מהמילה הזאת, אדם. אבל לפניה ואחריה לא מתחילים באדם. לפניה בתחילת פסוק ב', כפי שקראנו, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם. ואחריה, אחרי המילה אדם, אדם כי יקריב מכם. מתוך שאדם הוא חלק, הוא פרט שמתוך הכלל, הוא אדם שמתוך ישראל, קיים המושג הזה של נקרא אדם, וממילא אדם כי יקריב, הוא מקריב מכוח היותו חלק מהמושג הכללי הזה שנקרא דבר אל בני ישראל. איפה רואים את המפגש הזה? בין דבר אל בני ישראל לבין אדם. אם עולה קורבנו מן הבקר, זכר תמים יקריבנו, אל פתח או אל מועד יקריב אותו לרצונו, לפני אדוני. בתוך אותו פסוק, כל כך סמוך, התורה כותבת פעמיים את הפעולה שנקראת יקריב. פעם כתוב יקריבנו, פעם כתוב יקריב אותו, בתוך אותו פסוק. חז"ל בפסקה 5, במשנה במסכת ירחין, מגדירים מצב לרצונו, אומרת המשנה, קופים אותו עד שיאמר רוצה אני, והגמרא בשורות מיד סמוך למשנה מרחיבה את זה. תרנו רבנן יקריב אותו, מלמד שקופים אותו. בגלל זה כתוב בעצם פעמיים הביטוי הזה יקריב. שואלת הגמרא, יכול בעל כורחו? מה פירוש יכול? זה נקרא בעל כורחו, בעברית, קופים אותו, זה בעל כורחו. לא, מציעה הגמרא את המושג החדש, בגלל המילה לרצונו, בתוך אותו פסוק, כפי שראינו קודם, בסוף פסוק ג', יקריב אותו לרצונו לפני השם. הקצן, קופים אותו עד שיאמר רוצן. אז מה פחוש? קופים אותו עד שיאמר רוצן. אני בעברית, זה נקרא בעל כוחו. כפייה זה בעל כוחו. ועוד קל וחומר, כשקופים אותו, בוודאי שכשהוא אומר רוצן אני, זה בגלל הכפייה. בנפש הרגילה של המושג אדם, זה לא מסתדר ביחד. רצונו וקופים אותו לא מסתדר ביחד. בנפש שנקראת ישראל יכול להתפתח התהליך הבא.
ואלה הדברים שאור החיים הקדוש אומר אותם בפרשת חרמות בויקרא י"ח, חלק מהם נמצאים פה בפסקת 9, וממשיך אותם המלבים בפירוש שלו כאן לויקרא פרק א'. בנפש הם אומרים יש מוח ויש לב, יש רצון ויש חפץ. החלק האחד בנפש הוא חלק החשיבה, הוא חלק התוכן, הוא חלק הנטייה המחשבתית. זה נקרא בשפה המקראית רצון. נכון שהשימוש של בני אדם במילה רצון הוא לא בהכרח כזה מדויק, אבל לשון הקודש במקרא זאת המשמעות של המילה רצון. יש בתוך האדם לב, יש לו הרגשה, יש לו תאווה, יש לו חמדה, יש לו חשק, וזה נקרא חפץ. והיחס ביניהם אומר המלבים בעקבות הדברים של אור החיים הקדושים, כי הוא לא מזכיר אותו, שבעצם בנפש יכול להיות שיש דברים שאדם רוצה, הם חשובים לו, אבל הוא לא חפץ, הוא לא חומד אותם, הוא לא חושק מהם. להפך אומר המלבי, יכול להיות שאדם מתאווה, חושק, חומד, אבל הוא לא רוצה. כלומר, אם היינו כמו מסתכלים על הנפש שלו במבט סטרילי נקי, רק איפה נמצאות המחשבות, איפה נמצאים העקרונות, והיינו לרגע מעכבים, לא מכניסים לזירה את הדיון של התאווה, אז הוא היה רוצה דברים טובים. זה הרצון של כנסת ישראל, וזה הרצון של יחיד ויחידה מכנסת ישראל. אמת, עלול לגלוש לתוך הרצון הזה החפץ, החשק, החמדה. לעולם אומר המלבי, לא יבוא מושג שלילי ליד רצון, רק ליד חפץ. הרצון שזה בעצם הביטוי היותר מתאים להוויה הראשונית הנשמתית. אלוקיי נשמה שנתת בי טהורה. מאותה נקודה טהרה פנימית, טהרת הפנים של הנשמה הישראלית, מתפתחת המחשבה, מתפתח הכוח המוחי. לכן, הכפייה לא תהיה על הרצון, אלא הכפייה תהיה מניעת החפץ. נטרול ההשפעה השלילית של התאווה. ואז מה שיתעורר באמת זה הרצון. ולכן את הפסוק, או יותר מדויק את הביטוי לרצונו, אכן נקיים על ידי הכפייה, לא הכפייה הישירה, אלא רק האפשרות של הרצון להתגלות באופן נקי, בלי לערב את החשק. יכול להיות שברור מכאן, שזה במצב שבו כל החיים הם נעים על פי הדרכת רצונו של הבורא, על פי הדרכת התורה, התורה שבכתב, התורה שבעל פה. תלמידי חכמים המגלים את התורה שבעל פה. אבל ברגע שאנחנו חיים במציאות שלנו, שכוחו של בית דין עדיין לא הגיע לרמה שהוא מנהל את החיים, שוב לא יהיה מצב שהכפייה תועיל. זאת אומרת, הדור שלנו מצד אחד, בדורות אחרונים, בחבלי משיח. אנחנו עדיין בלי בית דין, בהקשר הזה של ניהול חיים יומיומיים על פי בית דין. ומצד שני, יכול להיות שיש לנו הזדמנות לעזור לרצון להתגלות בתארתו.
רבן אוהב ציודה, מאוד מאוד חביב היה עליו כל פסוק בתנך. ובתוך כך הפסוק שאנחנו השבת לא נקרא אותו. אבל בהפטרה המקורית של ויקרא, של פרשת ויקרא, הוא נמצא. זה הפסוק שלנו. מה כתוב בו? בישעיהו פרק מ"ג בפסקה 2. בפסוק כ"א. ברשותכם, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדור. תודה רבה על השתייה, יש בחוץ. אומר הנביא ישעיהו, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספר. באופן טבעי, מה היה צריך להיות כתוב פה? עם זה. למה המקרא אומר, עם זו יצרתי לי? אומרת הגמרא מסכת שבת בדף ל"ג, ביקורת כזאת חריפה על עמי הארץ, כי הם קוראים לבית הכנסת בית העם, וזה חילול הקודש. לקרוא לבית כנסת מתנס זה חילול הקודש, ככה רוב המפרשים מסבירים. יוחד הפירוש של חוכמת מנוח, הוא אומר על פי הזוהר שהבעיה במשפט הזה היא בעיה רוחנית, איזשהו קלקול רוחני. אנשים חושבים שמה זאת קדושת בית הכנסת? זה ספר תורה, זה ארון הקודש, זה 10 מתפללים. למה זה קלקול רוחני? כי זה נקרא בית העם. כלומר, בית אספת האנשים. אז למה קוראים לזה בית הכנסת? אומר חוכמת מנוח על פי הזוהר, בית הכנסת הכוונה היא בית כנסת ישראל. כנסת ישראל, נשמת ישראל, זה הופעת השכינה בעולם. הקדוש ברוך הוא מגלה שכינתו על ידי כנסת ישראל. ולכן אומר הזוהר הקדוש הרבה פעמים, שכינה זאת כנסת ישראל. בגלל שיש מושג כזה של שכינה זאת כנסת ישראל, אז אותם 10 אנשים כמו משפך, הם איזה נקודת יישום של אותו מעיין גדול של הופעת השכינה, דרך 10 אנשים עם ספר תורה, עם וכולי, כל מרכיבי המקום שנקרא בית הכנסת. אבל אם לא הייתה קדושת כנסת ישראל, אם לא הייתה קדושת הכלל, יכולים 10 אנשים להתאסף ביחד, להגיד מה שהם רוצים, לשיר מה שהם רוצים, לרקוד מה שהם רוצים, הם לא יכולים להיות ציבור. הם לא יכולים להגיד קדוש, קדוש, קדוש. ולא יכולים להגיד קדיש. המושג שנקרא תפילה בציבור לא יכול עליהם. עכשיו, את מה אדם רואה? הוא רואה בנגלה. הוא רואה 10 אנשים מתאספים. את מה הוא לא רואה? הוא לא רואה את כנסת ישראל. ויש כל מיני מצבים בעולם שאו ברצוננו, או בחפצנו, או על כורחנו. אנחנו מבינים שיש מושג שנקרא כלל, שהוא לא אוסף של פרטים. אתה עומד בכיכר רבין. אתה מדבר בגנות המזוזות. אתה מדבר בגנות ההליכה לקברי צדיקים. תדע לך. אתה יכול להיות חכם, אתה יכול להיות אומן, אתה יכול להיות סופר, אתה יכול להיות השיא של השיא של השיא של העולם הנאור. אבל אתה פגעת בעצב מאוד רגיש שנשמת ישראל. תדע לך, מבחינת העם הזה, מזוזה זה חלק מהנשמה שלנו. שיכול להיות שאני באופן אישי, אולי אין לי מזוזה בבית. יכול להיות שאני באופן אישי, אולי, אני לא יודע מה זה מזוזה. אבל אני חלק מאומה.
ואחרי שאני שומע את המשפט הזה, ואני אומר, אתה איפה אמרת אותו? אתה אמרת אותו במסגרת הרצון שלך ושל חבריך לשלוט במדינה? אני אומר, תשמע, על גופתי. אז בן אדם מסדרות, באר שבע, לא יודע מאיפה, שר לי אחד. הוא יעלה כל הבניין שלו, כל הקומות. הוא יוציא נכים להצבעה. ויגיד, אתה תדבר נגד המזוזות? זה עצב רגיש מאוד, נשמתי. ויכול להיות שאותו צ'רלי, אם לא היו אומרים כלום על המזוזות, היה נשאר בבית. במקום מסוים, עכשיו אני חוזר משם, יש אחוזי הצבעה בדרך כלל, במקרה המקסימלי, 40-45 אחוז. הבחירות האלה, 65 אחוז. בין היתר, בגלל ניסיון של כל מיני גורמים, לכפות על הנשמה שלנו. לא עד שנאמר רוצה אני, אלא להעמיס את החפצים שלהם על הרצון שלנו. אז הכפייה הזאת תעורר בדיוק הפוך. זה היה אחרי רצח אבא. חלק מאיתנו מבחינת הגיל, אני לא יודע אם היו בכלל. וחלק היה רך בשנים. זה היה, הרצח הזה, מעבר לטלטלה המוסרית, הישראלית, גם בעצם או סיבה, או גילוי של שנאה ברמת תהומית לציבור שלם. כל מי שכיפה סרוגה על ראשו היה הרוצח או השותף ברצח. ואיך לא? כמובן רבנים הואשמו שהם המסיתים לרצח. וחצי שנה אחרי זה היו בחירות. היה ברור לכל בר דעת, במיוחד לחלק הנאור שבנו, שנציג המפלגה הזאת, העבודה, הוא ייבחר והוא ירכיב את הממשלה. זה היה ברור. זה היה ברור לקבוצה מסוימת בתוך העם. חלק מהקבוצה הזאת הוא בצד התקשורתי של המפה. והנה, אחרי כמובן מדגם, שכידוע זה מאוד חשוב לעם ישראל, זה היה פשוט נפלא להסתובב בכבישי הצפון בעשר, ריק הכל, כולם מחכים למוצא פיהם של פלויני ואלמויני, גדולי מומחי הסקרים בעולם. ומה יצא מהם? ומה יצא ממדגם מהם? כלום. מה היה קורה אם היו מודיעים בעשר? יש הפסקה מתודית, אין מדגמים. תקומו בשש בבוקר ותדעו תוצאות אמת. היה נפלא. אנשים היו הולכים לישון, מרוויחים לא לראות את השטויות שלהם, וקמים בבוקר לתוצאות אמת. מה הסיבה שאנשים בעשר הפסיקו את חייהם, עצרו את נשמתם לדמיונות? דמיונות עם מספרים, עם שקפים, עם דיאגרמות, עם טכניקות. בשביל מה כל הבלגן הזה? היום יודעים שבדקות האלה כבר היה ברור לחלק מאנשי המקצוע שהסקרים לא בכיוון, המדגמים לא בכיוון, ועדיין המשיכו לפרסם את זה. זה היה כמו להיפרד מאיזה חלום מתוק שהתנפץ מול המציאות. אתה יכול באמצעים חיצוניים לתכנן משהו שיקרה. בדיוק ככה אותו דבר רצח רבין. עלה לשלטון, לא פחות ולא יותר, נתניהו. שהוא אז נחשב, עוד לא ידעו את כל הפרשה של השב"כ והסוכן שלהם וכו' וכו'.
כל הפרובוקציות שהיו, עוד לא היה ידוע. זה נחשף לה ככה. והיה אבל גדול לחלק מהיהודים. לימים נבחר נשיא, משה קצב, ולא נבחר שמעון פרס. היו אנשים אז במפלגת העבודה שאמרו, אני זוכר את זה באוזניים, קשה עלינו יום בחירתו של קצב יותר מיום רצח רבין. עד כדי כך. הבירור הזה שנשמתם של ישראל הוא למעלה מכל הסקרים. בקברות צדיקים באותו יום הלך בן אדם פשוט להתפלל. קבר רבי מאיר, קבר רבי יהודה, קבר רשב"י. על הדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא ייתן כוח לנשמתם של ישראל להתבטא. וכתוצאה מכך, התברר איפה נמצא הרצון. שניסו לעטוף אותו, לאטום אותו, ניסו לשטוף אותו, אבל הוא כנראה למעלה, הוא יותר חזק. זה ברור גדול, שאני לא חושב שהוא נעשה סתם בימים האלה. גם חודש אדר, חודש של ונהפוך הוא, של ברור כוחות פנימיים של ישראל. וחודש ניסן, זה חודש של חירות. אומר לנו בישעיהו, עם זו. אל תסתכל על העם בנגלה, אלא תסתכל עליו מהמבט הנשמתי אל החיים בפועל. אחרת לא תבין תהליכים. ואחרת גם לא תדע מאיפה באמת נובע הכוח הזה שנקרא אדם כי יקריב מכם. אז זה מאוד הגיוני שזאת ההפטרה המקורית של פרשת ויקרא. המשיך הנביא. כן, בכבוד. כי אם זה היה עם שהנגלה שבו זה מגדיר אותו, אז היה כתוב עם זה, ואז לא היה מקום להבין שיש פה תהליכים נשמתיים עמוקים שהם לא מתחילים ולא נגמרים בכלים חיצוניים של המציאות. הכלים החיצוניים של המציאות יכולים להשפיע חיצונית, הם לא יכולים לגעת בנפש העמוקה. לכן בשעה שפוגעים בנפש העמוקה, צף משהו פנימי שהכלים החיצוניים לא יכלו לשער אותו. אם הייתה להם ענווה, היו מבינים שמעבר לניתוחים המקצועיים שלהם, כאלה ואחרים, יש כוח למעלה מהם. כיוון שאין ענווה, אז הכל מתנהל על פי הכלים החיצוניים. אז זה בעצם אותה נקודה. הכוח של העם הזה מתחיל מנשמתו, נשמתו האלוקית. זה מה שהנביא אומר, עם זו יצרתי. הקדוש ברוך הוא יצר. שאומרים, בחר בנו מכל העמים, זה עלול לתת מקום לטעות. יש עם רגיל, השם בחר עם אחד מתוך העמים. אבל בחירות של בני אדם, זה תהליך מעשי שאדם עושה. לוקח פתק ושם אותו בתוך מעטפה, לוקח מעטפה ושם אותה בקופסה. בחירות אלוקיות זה לא קלפי. זה יצירה אלוקית. השם יוצר נשמה. לכן אומר אור החיים הקדוש, חלק מהותי מהדרישות של הקדוש ברוך הוא מאיתנו, במיוחד בתחום המוסרי, אי אפשר היה לדרוש אותם אם השם לא היה בונה בנו נשמה שבנויה לדרישות האלה. וההסתכלות היותר פנימית אומרת, יש נשמה אלוקית, נשמת האומה,
והיא מקרינה על החיים בפועל. ולכן באמת, העולם השכלי האנושי, הנקרא בעיני עצמו מקצועי, הוא עדיין בהלם. הוא לא מבין איפה הוא טעה. הוא לא מבין למה לא סטטיסטיקה, מקצוע מדעי, לא פעל. הוא לא מבין. מקורות הנשמה הישראלית לא באים מהמקום של המדע ולא נגמרים במדע. ולכן, שמעתי את זה באוזניי, הרבה משפטים ביומיים האחרונים שחלמנו שהם יאמרו ברשות הרבים, וככה בתוך 5-10 שעות נחשפו לאוויר העולם. אומר בן אדם, יש תקשורת הנחשב בעיני עצמו ובעיני חבריו בכיר, הוא אומר את זה בצורה ברורה, אומר חטאנו בחטא הגאווה. מה זה גאווה בהקשר הזה? שאתה מסתכל על עם בחיצוניות שלו, ואתה חושב שלפי משהו שרצית או תכננת, אתה יודע מה יש במציאות. תוצאה מזה אתה אומר, חבר'ה, הגיע הזמן לענווה. יש פה תהליך למעלה מאיתנו. אחר אומר, סוף סוף התברר שיש שתי מדינות לעם אחד. ככה זה הניסוח. יש מדינת תל אביב ויש כל השאר. והוא מוסיף, הוא עצמו חי במדינת תל אביב, והוא מוסיף ואומר, מדינת תל אביב מנותקת מהציבור. לא מבינה מה יש בציבור. זה הזוי. נחשוב רב היה אומר את זה, ישר להשפוז. אני הקטן, כיוון שאני לא רב, אז אני יכול להגיד את זה, אני לא חושב שיש מדינת תל אביב. כאן וחומר אני לא חושב שהיא מנותקת. זאת אומרת, יש אדם מסוים שהוא מנותק, זה בעיה שלו. אבל זה לא הגדרות כאלה חריפות, תאומיות. זה כן נכון שיש תפיסה חיצונית שחושבת שכל העולם נע רק מסביב לציפיות שלה מהמציאות. וזה התנפץ. כמה זמן תחזיק מעמד ההתנפצות הזאת? יום, יומיים, שלושה? לא יודע. אני לא תמיד לחשוב ששינויים חלים ברגעים. אבל יש פה איזו שעת רצון עצומה. בימים שלפני הבחירות התעורר צורך, הבנה כזו, שגם היא חסד גדול. אני לא יודע אם מישהו יכול לאמוד את תוצאותיה, אבל איזושהי התגייסות של אלפי אנשים לעבור מבית לבית בערים ועיירות טבעיות, שהנחת היסוד הייתה כפולה. אחת, שאחוז ההצבעה שם מאוד נמוך, ושתיים, שרוב האנשים הם לא רוצים שלטון שיפגע במזוזות. ולכן אם יגידו להם שעת חירום, לאומית, תבואו להצביע, הם יבואו. ואנשים שחזרו מהדלתות הפתוחות, מהלבבות הפתוחים, בעצם שמעו צמאון גדול למפגש הזה, מעבר לכל החילוקים. ושמעו את עצמם, שואלים את עצמם, רגע, בעצם למה זה פעם בכמה שנים? ואני אעשה את זה יותר. כי זה מרומם את המגיע ואת אלה שנמצאים. כי זה אותו עם. למה אי אפשר למצוא דרכים לדבר ביחד? גם לא ערב בחירות. כלשון השיר, אנשים צמאים לקשר. אותו עולם נאור, אותו עולם מודרני, אותו עולם מתוחכם, של כל המערכת התעשייתית הזאת של התקשורת, לוחצת את הנפש הישראלית
לא טוב לנפש הישראלית בזה. זה עכשיו רוכז סביב הפערים העצומים בין המציאות לבין התחזיות. אבל כל מי שנמצא במציאות הזאת בשנים האחרונות רואה את הפער הזה. איפה נמצאת הנשמה? איפה נמצאת החשיבה החיצונית על הנשמה? איזה מזון הנשמה צריכה? ואיזה מזון מספקים לאלה שחושבים שאין בנשמה? זה הפער הגדול. כן. האופן שבו הנשמה מתגלית הוא לא תמיד על פי מה שאנחנו חושבים. הפעם הזאת זה היה יותר חד, זה היה יותר ברור. אנחנו יודעים כל פעם וכל תחנה מה נחשף. ולפעמים הקדוש ברוך הוא חושף את הנשמה בצורות אחרות. העובדה היא שיש איזו הצטברות שלכאורה נראית בדיוק בפער הזה בין האמסה על הנשמה של כל מיני דברים חיצוניים, שאולי פרק זמן מסוים זה מצליח, וכנראה זה עומס ותוך עומס ותוך עומס, בסוף זה לוחץ את הנקודה הפנימית ואז היא כן מתגלית. אין אנחנו יודעים לחשב. דומה הדבר בעיניי מבחינת הפער למה שעברנו לפני כמה חודשים בשובו אחים. רמת המתחים והמחלוקות, מיוחד על רקע של חוק הגיוס ועוד חוקים בין קבוצות שונות באוכלוסייה הישראלית, הייתה חריפה מאוד. האשמות והכפשות ושמחה לעד, איזו תחושה שאיש נועץ חרבו בזולתו, לפחות את החרב המילולית, שימוש במערכת של חוקים כדי לנגח אלה את אלה. ברגע שהתברר דבר חטיפתם של שלושה נערים, כמו באחת, השתנה הכל. התרבות נהייתה אחרת. הערבות ההדדית נראיתה אחרת. ההתנדבות נראיתה אחרת. זה לכאורה אותו עם. גם אפשר לשאול למה זה לא מתגלה תמיד. אין אנחנו יודעים לעשות חשבונו של עולם. זה אני חושב די ברור שלא היינו מסוגלים לצאת למלחמת צוק איתן אם לא שובו אחים קודם. אנחנו לא יודעים לתכנן דברים כאלה. בוודאי שאנחנו לא רוצים שהם יקרו. אבל איך הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו ומה בעצם צריך לחשוף את עם זו יצרתי. זה אין לנו מושג. והפסוק ממשיך והנביא ממשיך ואומר, עם זו יצרתי לי. כל פעם שרשי פגש באיזשהו פרק במשכן, במילה לי, הוא פרש לשמי. עם זו יצרתי לי, לשם הופעת רצונו של הבורא. האמריקאים עוד לא ברכו את ראש הממשלה על תוצאות הבחירות. המפסיד העיקרי מזה זה האמריקאים. אנחנו לא זקוקים להם. גם לא לברכתם. הרבה עמים כמוהם שלטו בעולם. כך וכך שנים. וזכרם לצערנו סף מאיתנו. הם לא מעניינים אותנו.
לא אשור, לא בבל, לא פרס, לא רומא, לא יוון. וכך יהיה גם אמריקה. בבוא זמן מהזמנים, יגמר תפקידם בעולם, ואז יתברר שבעצם באמת לא היינו זקוקים לברכתם. זה לא יקרה ביום. אבל זה כמו כל עם, נצח ישראל לא ישקר. לא כתוב על זה על נצח אמריקה. זה נכון שהיום זה נראה מפחיד, והם יודעים לתזמן את הלחצים שלהם בדיוק ברגעים הנכונים. האם הנשמה הישראלית תחזיק מעמד, תתגלה במלוא עוצמתה, בשדה הקרב, בשדה המדיני, לא יודע. אבל העובדה היא שלפעמים אותו לחץ בינלאומי הוא דווקא מעורר בנו כוחות חדשים. לא ידענו על קיומה. לא האמנו בקיומה. לי, לשמי, זה מה שהגויים, קשה להם להקל בתוכנו. את הקשר הפנימי הנשמתי שבתת מודע הם מרגישים אותו. שאנחנו בעצם יצירתו של הקדוש ברוך הוא לגלות שמו בעולם. את זה הם לא רוצים, לזה הם רוצים להתנכל. אומר הקדוש ברוך הוא, עם זו יצרתי לי, תהילתי לספרו, כך יהיה בהווה. תהיה המציאות של גילוי שמו של הקדוש ברוך הוא שקשור בנו. ברור אם כך שהגילוי של עצם הנשמה הלאומית זה לא מספיק. זה הבסיס, זה החיים, אבל זה לא מספיק. אנחנו רוצים גם את תוכן הנשמה, את הזהות שלה, את האופי המוסרי שלה, את האופי החברתי שלה, את האופי הציוני שלה, אנחנו רוצים את כל מדרגות החיים שתתגלן. מה אומר הנביא כתוצאה מזה? עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בישראל. אם היה רצף בתודעה, ואולי גם בחמדה, בתאווה, אם היה רצף בין עם זו יצרתי לי, במהות הנשמתית שלנו, לבין חוקי השם, שברא בנשמתנו כללים איך להוציא אותם מהכוח אל הפועל. אז לא היה מושג שנקרא כי יגעת בישראל. לא היינו מתעייפים ממצוות. נגיד בקצה לא היינו צריכים להגיד שאנחנו נגד מזוזות. הפערים האלה הם בעצם איזה חספוס מלאכותי. שכפי שנאמר קודם בהקשר מסוים, כשבית דין שולט במציאות הרחובית, המשפחתית, אז כתוצאה מכך, אפשר לכפות. אבל כשאי אפשר לכפות, הכספוס הזה לפעמים יש לו מקום. לפעמים הוא מטעה. ולכן אומר הנביא, אם נשמור על רצף מנקודת הנשמה אל המעשים, המעשים יהיו טבעיים. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך, הרבה להם תורה מצוות. ראש עיר רוצה להיבחר, מה הוא עושה? מוריד מסים. ראש ממשלה רוצה להיבחר, מה הוא עושה? עושה הקלות, עושה הנחות. איש מפלגה מסוימת רוצה להיבחר, מבטיח הבטחות. רוצה לעשות הקלות. מה הקדוש ברוך הוא עושה? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, הרבה להם תורה מצוות. למה לא הכר? זה מה שאומר הנביא. אתה מתייגע במצוות כי אתה מסתכל, הסתכלות חיצונית. אתה לא ממשיך מהנשמה אל המעשה. אתה הופך את הכל להיות דת, הרמת חוקים. המילה הכי מבוזה. במגילת אסתר, אחרי אמן ואחרי אחשוורוש ואחרי זרש. זה המילה דת, ריקה מתוכן.
נבובה, שרירותית. איזה מלך זה שמוציא אגרות, ואז אי אפשר לשנות אותם? מה אתה אלוהים? זה משהו יבש חיצוני. בדת, לא חשוב, לא החפץ, גם לא הרצון. מעשים. וכמה מעשים? מעט. לא הרבה להם. אדם חלילה נוסע בשבת. אדם אוכל טרף. הוא אדם, הוא לא יכול לקרוא דתי. אדם שונא חינם, דבר לשון הרע, מלבין פני חברו ברבי. הוא יכול לקרוא דתי. למה? תורת אלוקים כוללת את הכל. איפה הגיע אלינו המילה דתי? אני יודע מה, אולי 200 שנה. לא מופיע במקורות. פסוקים, משנה, גמרא, מדרשים, את המילה הזאת. זה מקורה בגלות, לא יודע איפה. משהו כזה מאוד חיצוני. מבדיל בין קבוצות. הבדלה נוחה. שש, שבע עצבות. קלית מאוד, מאוד בוטה, כלומר, בקלות אני משתייך לקבוצה א', ובקלות אני מזהה לאיזה קבוצה אני לא משתייך. כל חיצוני. יש תת הגדרות, כל הזמן זה מתחלק יותר ויותר, עוד יותר חיצוני. אחר כך זה נהיה בעל תשובה גם. אדם היה במחנה שנקרא לא דתי, עבר למחנה שנקרא דתי, נקרא בעל תשובה. אם הוא נסע בשבת, עכשיו הוא מחליט לא לנסוע בשבת. הוא אכל טרף, ועכשיו הוא אכל אוכל קשה. ואיך הוא מתנהג לאשתו? איך הוא מתנהג לילדיו? לשכניו? איך הוא נוהג? במכונית. זה לא נכנס בכלל למדדים. הכל חיצוני. בסוף בקצה, בית המקדש חרב בגלל זה. כי אנשים התרגלו שיש איזו טכניקה שעובדת, מביאים משהו, מקריבים אותו, מתכפר. וכל הנפש לא השתתפה בתהליך הזה. אחרי זה המציאו עוד מושג. כי יש כאלה היו במחנה נקרא דתי, עברו למחנה נקרא לא דתי. אז בואו נמצא מילה שמסכמת את הכל, כי האדם המודרני הוא לא אוהב הרבה מילים. חוץ ממילים של פרשנים ויועצים, שם זה בלי סוף דיבורים. אבל לתאר תהליכים עמוקים, מספיק לו מילה שתיים. נתן את המילה תשובה לתהליך החיצוני הקודם, ייתן את המילה שאלה לתהליך ההפוך. נהיה חוזר משאלה. יש אדם בלי שאלות? יש ילד בלי שאלות? עד שהוא רואה שהמבוגרים התעייפו, אין להם כבר כוח לשאלות. אז הוא לא מפסיק לשאול, הוא רק מפסיק לשאול בכל רם. הוא מתחיל לשאול בתוך עצמו, שזה הכי מסוכן. מי יודע איזה תשובות הוא נותן לעצמו? יש אמונה בלי שאלות? הרב נחמן מברסלב, ודומה לו מאוד הרב קוק, אלוקים שאין עליו שאלות, הוא לא אלוקים. הכל מובן, הכל מוחשי, אין ברור, אין פער. אלוקים מלמעלה, אנחנו מלמטה. איך נבין אותו? רב ותלמיד, הרמב"ם פוסק בהלכות תלמוד תורה בפרק רביעי, אדם לא שואל את רבו, כי הוא מתבייש, או הוא לא שואל את רבו, כי הוא מתבייש מחבריו. כי הם כבר הבינו והוא לא הבין. אומר הרמב״ם, נמצא נכנס ויוצא לבית המדרש. ולא למד כלום. זה לא נקרא ללמוד. לדעת אפשר.
תכנים לקלוט אותם באופן החיצוני אפשר. דבר שפוגש את החפץ, מטלטל את החמדה של האדם, לא יכול להיות בלי שאלה. כי יש רף גבוה מאוד, ואני לא נמצא ברף הזה. וחלק מהעובדה שאני לא נמצא ברף הזה, זה החפץ, שהוא לא מסודר נכון. אז איך יכול להיות שאני לא שואל? נמצא, נכנס ויוצא לבית המדרש, לא למד כלום. ליל הסדר, ליל השאלות. גננות עשו איתנו חסד, אלפי שנים. לימדו את כל עם ישראל, על כל גווניו, על כל מפלגותיו, על כל מחנותיו, על כל הקטלוגים שלו, על כל העדות. כולם, הילדים שרים מה נשתנה. באותה מנגינה, הרבה שנים. פילה פליים. זה לא הסוף של ליל הסדר, זה ההתחלה. זה לא השיא. מכוח שיש בסיס של 4-5 שאלות, תהיה אווירה של שאלות. כל ליל הסדר. אתה נמצא במוצב, לבד. שומר. רק אתה עושה ליל הסדר. עם עצמך, אומרת ההלכה, תשאל. צורת הסיפור של ליל הסדר זה לשאול. לא רק מה נשתנה, כל השאלות על התוכן, על הכל. אדם כי יקריב מכם. אם אין אדם בלי שאלה, אם אין נפש בלי שאלה, לא יכול להיות שהקשר עם הקדוש ברוך הוא והקשר עם תורתו יהיו בלי שאלות. אז איך נהיה המושג חוזר בשאלה, מושג גנאי? לא ברור. זה חיצוניות, אומר להם הנביא, אז יגעת בי. שזה חיצוני, זה זר, זה מנוקה. אבל המזו יצרתי לי. מפה התחלנו. זה בירור גדול בכלל בהבנה של הקשר הנשמתי בין אלוקים לבינינו. שהוא בעצם עומד ביסוד של סוגיה שנמצאת בהגמרא מסכת ברכות, אנחנו מזכירים אותה בתוך אגדה של פסח, לא משקיעים בה, היא נראית כזאת חיצונית, לא ברור גדול, ומדלגים וממשיכים הלאה. הגמרא נמצאת פה בפסקה 6, יש בה שאלה של עיתוי, אומרת המשנה, מזכירים יציאת מצרים בלילות. חלק מהמושג נצח ישראל, חלק מנשמתנו, אנחנו אומרים אותה בלילות. כשיש אור, כשיש טוב, זה חידוש. להגיד, אגדה של פסח. כשיש לילה, כשיש גלות, זה הזוי שנעשה לנסל. בגלויות במצבים הכי קשים, במחנות ריכוז, במחנות השמדה, אמרו אגדה של פסח. ולא ידעו וכתבו אותם הזיכרון. זה כוח עצום נשמתי. שום צער, שום אויב, שום צרה, לא מחבים את הכוח הזה. אז זה הנחת יסוד, מזכירים יציאת מצרים בלילות. אלא, אמר אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה. ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות. כלומר, לא זכיתי למצוא מקור לזה. מה אכפת לנו מה הגיל שלך? הרי היום העולם לצעירים. אז אם אתה בן 18 זה עדיף. עד שדרשה בן זומן, שנאמר בספר דברים, פרק ט"ז, ומה תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך. המילה כל מיותרת. אם כך דורש בן זומן, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות.
לעומת בן זומא חכמים אומרים, המילה כל זה לימוד אחר. ימי חייך העולם הזה, כל להביא לימות המשיח. עד כאן, בהגדה, הגמרא לא עוצרת פה. תניא אמר להם בן זומא לחכמים, כי מזכירים יציאת מצרים לימות המשיח? הלא כוונה נאמר בירמיהו פרק ט"ז ובירמיהו פרק ל"ג. הנה ימים באים נאום השם אלוקים, ולא יאמרו עוד חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים. אלא מה כן יאמרו? כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפונה ומכל הארצות אשר הלכתים שם. אמרו לו, לא שתקר יציאת מצרים במקומה, אלא שתהיה שיעבוד מלכויות עיקר, ויציאת מצרים תפה לו. אז למה חשוב לנו לדעת שרב אליעזר בן עזריה היה כבן 70 שנה? למה חשוב לנו להזכיר את זה בסיפור הגדה של פסח, בסיפור יציאת מצרים? לפי התיאור של הגמרא מסכת ברכות בדף כ"ז, הייתה תקופה שנשיא הדור היה רבן גמליאל. הוא התקין תקנה שלבית מדרש לא נכנסים אנשים שאין תוכם כברם, שיש פער אצלם בין החיצוניות לפנימיות. לא ייכנסו. העמיד שומר. איך בדיוק בחן השומר, מי תוכו כברו ומי לא? שאלה. נגמרה, נסתיימה תקופת כהונתו של רבן גמליאל. בחרו ברב אליעזר בן עזריה. מה שאלו אותו? עומדת הגמרא פה בפסקה 7. עתו ואמרו לרב אליעזר בן עזריה, ניחא ליה למר דלהב רשמת איבטא? היו שואלים היום, או יותר מדויק אתמול או שלשום, פלוני אלמוני, תגיד, נוח לך להיות חבר כנסת? מה הוא היה אומר? מה, אתה עושה צחוק? אני נלחם בזה כבר כמה חודשים. שופך את מיטב כספי, מיטב גרוני, מיטב תמונותיי, וצילומיי, ופרסומיי. מה אתה שואל אותי, נוח לי? הביטוי נוח בשפת חז"ל, הוא לא הכוונה התנאים החיצוניים של החיים, אלא האם אתה חושב שזה אמיתי? אדם כי יקריב מכם, זאת אומרת שזה חלק מהנפש שלך. זה לא רק האמת מבחוץ, האם זה מתאים לך? מה אמר? אמר אזל ואם לך ואין שבית. אני הולך מתייעץ, מה שבתי? היה את המתחם עצום בדורות האחרונים. רבי יוסף שאול נתן זון חיבר ספר, ספרים שנקראים שו"ת שואל ומשיב. יום פטירתו היה שלשום. הוא מפרש את הגמרא בברכות, יש לו ספר על הגמרא שנקרא דברי שאול. הוא אומר שלפי הגמרא בסנהדרין, אדם מתגאה לא מתקבל על אנשי ביתו. אז הוא הלך לשאול את משפחתו האם הוא מתגאה. היה אומר מורי ורבי רב אברום שפירא, הרי הכירו אותו, מה השתנה? היה אומר, ברגע שהציעו לו להיות נשיא, להיות ראש הישיבה של כל הדור, כבר עלול להידבק בו גאווה. היצר של הכבוד הוא נורא. אז על ההפרש הקטן הזה שבין שהציעו לו, שקודם לא הציעו לו, כבר הוא הולך לשאול את משפחתו אם השתנה משהו אצלו. לכן הוא הלך לשאול אותם. הפירוש של הגמרא בהמשך, אזל ואם לך בדוויתו, לא כותרת כללית על שביתו, או לא רק, אלא הלך והתייעץ עם אשתו. אומר הרב קוק, אם אתה כתוצאה מתפקיד ציבורי שאתה מקבל, יהיה לך רכב צמוד, יהיה לך מזכיר, דובר ועוזר, יהיה לך משכורת כמו שלושה אנשים, אתה צריך לשאול את אשתך אם היא מסכימה?
ברור שהיא מסכימה. אבל אומר הרב קוק, יש זן נדיר שאנשים שעוסקים בצורכי ציבור, באמונה. והם בגלל העסקי ציבור שלהם מרוויחים פחות. ויש להם כבוד פחות. והם חוזרים הביתה פחות. אז מי אמר שהאישה מסכימה? אז אחר הוא שואל את אשתו, כך פרש הרב קוק בעיניה. אמרה לי, דילמה מאברים לך. אולי פתחו אותך. אולי נבחרת במדגם, והתרסקה מפלגתך. היו 19, ונהיו 11. אבל במדגם היו להם 12. אז אתה כבר עשית יום טוב לכל אוהביך, ב-10, וב-6 בבוקר התעוררת או לא התעוררת, ולא נבחרת. תהיה עצוב או לא? תהיה במשבר? תצטרך תרופות להרגע? או שמה קרה? לא השתנה כלום. ובפורום היה אומר לנו, בפתח שהוא נכנס להיות רב ראשי, פתח של חל שלמה. אני אמר, תדעו לכם, בחיים אדם צריך להיות מטטה. איפה שאומרים לו לטטה, שיטטה. זהו. תואר כזה, תואר אחר. אומר הרב קוק, היא שאלה אותו. אתה שואל אותי אם אני מוכנה שאתה תעסוק בצורכי ציבור באמונה. אני שואלת אותך אם אתה מוכן. מה המבחן? ברצונות אין בעיה, בעקרונות אין בעיה, בחפץ. אתה מתחשק לך לעסוק בצורך הציבור באמונה? זה המבחן. מה תעשה אם יפטרו אותך? אתה לא תכיל בכלל את האפשרות הזאת. איך יכול להיות שהציבור יכול להסתדר בלעדיך? כמובן שמה שמעניין אותך זה רק טובת הציבור. אין לך שום עניין אישי בדבר. אמר לה, את צודקת במבחן הזה. להשתמש איניש יום אחד בקסה דמוקרה, או למחר להתבע. יש כוס יקרה חשובה, איכותי, גם אם היא נמצאת יום אחד, ואחרי זה תישבר, זה גם טוב. יוכל לעסוק בצורכי ציבור באמונה יום אחד, גם טוב. עמד במבחן. בעת הגמרא, אמרה לי, לית לך חיוורת. אין לך שערות לבנות. כבר הזכיר מי שהזכיר שהיום העולם של צעירים, אז זה דווקא יתרון אם אין לך שערות לבנות. פעם היה עולם אחר כנראה. שבתורה, כמה שאתה יותר, יש לך שערות לבנות. כנראה, אתה באמת אדם גדול. אז כיוון שאין לך שערות לבנות, מי יספור אותך ממטר? מי יתייחס אליך? זאת אומרת, אנחנו מסודרים ברצון, מסודרים בחפץ, אבל בהופעה בפועל אין כלים. מה הוא יענה לה? אומרת הגמרא, ההוא יומה בר תמנס רי שני. ביום שהוא קיבל על עצמו את התפקיד, הוא היה בן 18, הוא התרחש לניסה. ועד רולי, הקדוש ברוך הוא סידר לו משמיים, תם נעשרי דרי חיוורת. 18 שורות של שער לבן, בזקה, בראש. ועיינו דקאמר רב לזה בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה. מה אתה צריך להזכיר את זה בליל הסדר? מה זה משמעותי? יכול להיות, מיוחד השנה, שכיוון שעברנו את הגל הזה של סוגיית הכבוד, שעסקנו בה הרבה חודשים, השתחררנו. יש פרפורים עוד קצת מי השר של הסגן ומי הסגן של השר. בדרך זה מנסה תקשורת בכוח להישאר בעליבות של פלוני אלמוני. באוזניי שמעתי,
מראיינים בן אדם, שהוא חלק מהמפלגה, שהיא תהיה הבסיס של הממשלה, ושואלים אותו, מה אתה רוצה להיות? הוא אומר, קודם כל, זה היה נס גדול, שעם ישראל לא נשטף במוח שלו. ושנית, מאוד חשוב לייצר ממשלה יציבה, זה התהליך עכשיו. המקום האישי שלי הוא לא משמעותי. אמר זה 5 פעמים, שאלו בפעם השישית, מה אתה רוצה להיות? בסיכום שנתנו בחדשות, זה שהשר הזה רוצה להיות שר בכיר. זה מה שנשאר להם. הוא אמר, שהתוצאות ברמה הלאומית, זה העיקר, לא נכנס. הוא אמר, זה שתהיה ממשלה רחבה, מבוססת, יציבה, לא נכנס. נשארו בקטנות. היה אדם שהיה משוחרר מכבוד. משוחרר מכבוד. זה היום לא נתפס בכלל. הוא אומר, הרי אני אקבלים 70 שנה, אתה דרך זה יכול להיזכר בגמרא בברכות, ולראות איך האדם הזה הלך להתייעץ עם אשתו, ואיך היא מעמידה אותו במקום ואומרת לו, גם אתה צריך להיות נקי. זה חירות. אתה רוצה ללמוד על חירות? לך לרבן זמן עזריה. ולך לבן זומה. למה הוא זה שזוכה להגיד, יציאת מצרים בלילות שנאמר, ימי חייך. הימים, כל ימי חייך עלינו. אמרו לו חכמי, ימי חייך זה העולם הזה, וכל ימי חייך זה להביא למות המשיח. אמר להם, לא אומרים יציאת מצרים בימות המשיח. התפיסה הזאת של בן זומא מתבססת על פסוקים. חזל לא אומרים, חכמים שחולקים על בן זומא לא אומרים שבאמת כרגיל ממשיכים את יציאת מצרים. הם מודים ששיעבוד מלכויות עיקר ויציאת מצרים תפל. אומר חתם סופר, אתה יושב בליל הסדר, לא מספר בניסי השם בדור שלך, לא יצאת ידי חובת סיפור יציאת מצרים. ומה זה שיעבוד מלכויות? אנחנו התרסקנו בגלות. כפי שצוין קודם, הייתה מעלה גדולה, פלאית, אלוקית, שהיינו מסוגלים להגיד ליל הסדר בגלות. ליל הסדר באיסורים, ליל הסדר בפורנות. אבל היינו מרוסקים. המושג הזה, עם זו יצרתי לי, התפרק לרסיסים. לא נשאר האומה במובן החי, במובן של מדינה, במובן של ארץ. לפיכך, היה פה נס גדול, שהוא מאפיל על הנס של יציאת מצרים. תחשבו כמה אנרגיות אנחנו משקיעים בליל הסדר. כל מילה בהגדה. אבל זה רק הגרעין, זה רק הדבר הבסיסי. יכול להיות שמבחינת ליל הסדר והמרכיבים המשפחתיים והסביבתיים, יכול להיות שאי אפשר להעמיק בחלק שעד חצות. אבל מחצות ואילך עד הבוקר, יושבים ומספרים ביציאת מצרים. רבותינו! הגיע, תודה רבה, זמן קריאת שמע של שחרית. חצוף! אתה תלמיד, תגיד לרב שלך מתי לקבל מלכות שמיים? זה עולם הפוך. התלמידים לא הבינו שרבותיהם יוצאים לחירות. הם לא חשבו שזה יכול לקרות. כי אני התלמיד מודד את רבותיי לפי הקטנות שלי. וגם אנחנו בתקופה הזאת של הבחירות, היו רבנים שאמרו כך, והיו רבנים שאמרו אחרת. וכל רב גדול באמת יש לו את השיקולים שלו ואת האחריות שלו, את חובתו להגן על דברים שהוא מאמין שהם דברים חיוניים. ואנחנו התלמידים לא צריכים להפוך את המחלקות האלה לדברים קטנוניים.
צריך לשמור על הגובה, צריך לשמור על הגודל. אנחנו לא מאלה שאומרים לרבותינו מתי לקרוא קריאת שמע. לא של שחרית ולא של ערבית. ובעצם ברור גדול בדברי בן זומא. וחכמים עודים לו שאחרי הריסוק, עצם העובדה שאנחנו יכולים לחזור הביתה, להפסיק להיות תחת שלטון העמים. גם חכמים מודים שזה נס יותר גדול מהנס יציאת מצרים. בן זומא הוא זה שאומר במשנה בפרקי אבות, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. שנאמר בתהילים פרק י"ט, מכל מלמדי השכלתי, כי ידותיך שיחה לי. אם הפרשנים והיועצים אומרים, אפילו לרגע לא הקשבנו, התגענו, זה מתאים, זה הכנה לפסח. ברמה האישית של כל אחד, ברמה של קבוצות, ברמה של תנועות, הקשבה. אומר רב חיים מוולוז'ין, היתרון העצום של הקשבה, שאדם שם את הדבר הכי יקר לו בחיים, את האני, לא במרכז. האמת הרחבה היא במרכז. ואדם מקשיב כי הוא חושב שיכול להיות שלזולתו יש חידוש כרגע בהבנת האמת יותר גדול. לכן הוא מקשיב. זה לא הביטוי המלאכותי של הקשבה, נימוסי, שאדם בעיקר דורש את זה מאחרים. הביטוי אמיתי, איזה הוא חכם זה נקרא. כי בן זומא שואל, איפה יש בנפש חוכמה? בידיעות החיצוניות זה לא דווקא בהקשר של הקשבה, התארים החיצוניים. הרב סולליץ' כותב שאת המושג מבחינתו הקשה שנקרא סימפוזיון המציאה האקדמיה היוונית. הם הפכו את במת הדיון למבחן השאלה מי יותר גאון ממי, מי יותר מבריק ממי. אצלנו אומר הרב סולליץ' בן זומא אומר זהו חכם הלומד מכל אדם. ושם הפכו את החוכמה החיצונית לכלי ניגוח של אחד כלפי השני. דבר שני שאומר בן זומא, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. שנאמר, טוב ערך אפיים מגיבור, אומר הפסוק במשנה, מושל ברוחו מלוכד עיר. יש גבורה בשדה הקרב, לוכד עיר. גיבור בשדה הקרב. ויש גבורה אחרת, פחות בולטת, אבל לא פחות נצרכת, ולא פחות משמעותית. גיבור הכובש את יצרו. נמצא בתקופת בחירות, יש יצר גדול, לדבר על, בעיקר על הזולת. על הזולת האישי, על הזולת התנועתי. אתה כובש את יצריך. אתה לא מדבר על לשון הרע, אתה לא סומך על לשון הרע, אתה לא מאמין ללשון הרע. זה גבורה. המקום שבו נמצא היצר, כפי שדובר בהתחלה, בפער שבין רצון לחפץ. המקום שבו נמצא היצר הוא במקום שבו מתנהלים החיים על פי חיצוניותם. המקום שיש הקשבה לנקודה הנשמתית ורצון וממילה גם חפץ להמשיך את הנקודה הנשמתית אל תוך החיים, שם יהיו פחות יצרים. אנחנו בני אדם, מקווה שאני לא פוגע באף אחד, אנחנו לא מלאכים. גם רבותינו כתוב עליהם, דומה ערב למלאך השם צבאות.
הוא לא ממש מלאך, הוא דומה למלאך. מלאך בהקשר של שליח. מבחינתך הוא השליח לברר את האמת האלוקית שלך. יכול להיות שהשליח שלך הוא לא השליח שלי. אתה לא צריך לפגוע ברבותיי, ואני לא צריך לפגוע ברבותיך. תהיה גיבור, תכבוש את יצרך. את הרצון השטחי להפוך עמדה לעמדה כוחנית, שהיא תנצח את העמדות האחרות, אפשר להתגבר עליו, על הרצון הזה. הייתי בתירונות. רציתי לקבל תעודת צדיק. אז הלכתי לרב של שכונת בית וגן, רב שלמה מנהר, זכר צדיק לברכה. חשבתי שבעקבות השאלה שאני אשאל אותו לפני פסח, אני אקבל תעודת צדיק. אמרתי לו שבבסיס שלנו יש אנשים שאוכלים קטניות, מבשלים אותם בסירים. אחר כך יבשלו בסירים האלה לאחרים שלא אוכלים קטניות. אוכל שהוא לא קטניות. האם מותר לי לאכול מהאוכל הזה? וחשבתי שהוא יצדיע לי. ולתדמתי, לאכזבתי מעצמי, תפס אותי בחולצתי, ניער אותי ניעור גדול, ובלשון הכי עדינה זרק אותי מהבית. אמר לי, בושה וחרפה, אתה הופך את ההלכות של פסח להיות כיתה מול כיתה. אתה הופך את החומרות של פסח להיות מפלגים בין אלה לאלה. בושה וחרפה. ולא קיבלתי תעודת צדיק עד היום הזה. מה לעשות? ודאי שיש מנהגים שונים. יש עדות שונות. יש תפיסות הלכתיות שונות. השוני הוא לברכה. תהיה גיבור, כובש את יצרך, שהשוני הוא לא לכללה, הוא לא למריבה. כל הפירושים שבעולם על הבן הרשע, אף אחד לא יכול למחוק את היותו בן. אומר הרמב"ם בהלכות מתנות עניים, אם על כולנו נאמר בנים אתם להשם אלוקיכם, אז זאת אומרת שהיחסים בינינו הם אחים. לא אחים רגע לפני הבחירות. זה אין בעיה להגיד. גם אין בעיה להגיד אני אוהב אתכם רגע לפני הבחירות. זה כולם יכולים להגיד. תבוא תאהב אותנו יום אחרי הבחירות. ולזה יש מבחן אחד, שאם אלה שנבחרו על ידי הציבור היו מבינים את המבחן הזה, כל חיינו הציבוריים היו משתנים לטובה. תבוא אלינו, תקשיב לנו, תישא בעול איתנו. זה ברור גדול של גבורה. אני אין לי ניסיון, אני לא יודע מה זה להיות פוליטיקאי, להיות שר, להיות חבר כנסת. אז זה קל לי לדבר. אבל גם בן אדם פשוט יכול להבין מה הכוח שנותן הציבור, מה שמכונה השטח. כוח עצום. כוח של טהרה, כוח של ענווה, כוח של גבורה. כשמסתכל בשמואל ב' פרק י', סוף פרק י', תחילת פרק י' א', במלבים שם, יראה מה קורה בשעה שמתנתקים מהשטח. לא נוסעים בעול איתו. אתה יכול לשמוע דיבורים וביטויים
שאנשים שנמצאים בכל מיני משרות ממשלתיות ובכנסת, הם אומרים לך, מדין הכרת הטוב אתה צריך לבחור בי או בנו. אתה אומר, רגע, מי חייב למי בהכרת הטוב? כלומר, מאיפה הגעת לתפקיד הזה? מישהו בחר בך. זאת אומרת, יכול להיות שמה שאתה עשית, בעצם זה רק היה ביטוי אמיתי למה שבחרו בך. מי שחייב הכרת הטוב זה אתה. המציאות הנפשית, המוסרית, התרבותית, שלעניות דעתי התקשורת חתומה עליה, שכביכול הקשר עם הציבור זה בעיקר סמוך לבחירות, ועוד יותר בעיקר עד הבחירות. ואחר כך, דבר אל העצים אל האבנים, זה עיוות עצום. גיבור הכובש את יצרו, אדם נבחר לתפקיד, ולא מחזיק טובה לעצמו. הוא מבין שהוא בעצם שליח ציבור. אומר בן זומא, תיזהרו מחיצוניות. תיזהרו מחוכמה חיצונית. תיזהרו מגבורה חיצונית. איזה הוא עשיר? אומר בן זומא. השמח בחלקו. נאמר, הגיע כפיך כי תאכל. אשריך וטוב. אשריך בעולם הזה. טוב לך לעולם הבא. אנחנו יודעים בחברה מה זה נחשב עשיר היום. כל מיני שמות של מעמדים כאלה ואחרים. מהמושג הזה של העושר החיצוני הגיע המושג מרכז. למה לא נגיד המרכז בבאר שבע? בסדרות. בקיית שמונה. למה המרכז שם? כי שם יש אנשים מקשיבים, שם יש אנשים גיבורים, שם יש אנשים שמחים בחלקם, שם יש הכנסת אורחים. איך יודעים, רב צדוק שואל, אם אדם שמח בחלקו? זה שהוא מרקד? זה שהוא מפזז עם עצמו? זה אומר שהוא שמח בחלקו? אומר בצדוק מלובני, יש מבחן אחד. בצדוק, חסידות, דבקות, מבחן אחד. האם אתה נותן לאחרים? איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. רות אומרת לנעמי, אין לנו מה לאכול. אני אלך לשדה, והלקטה. כמה שיבולים אדם חוזר מלקט. והיא חוזרת עם הרימה מלאה. אומרת לנו, מי יפה היית? מי עזר לך? מי עשה את החסד? מה עונה אישה הצנועה הזאת רות? שם האיש שאני עשיתי איתו, בועז. אומרים חזר במדרש, זה לא יכול להיות. מי עשה עם מי? בועז עשה עם רות. הייתה צריכה להגיד שם האיש, הוא עשה איתי. אומר למדרש, גדול מה שעשתה רות עם בועז ממה שעשה בועז עם רות. זה אומר בן זומא. כשאתה מסתכל חיצונית בניגלה, אתה רואה בועז יש לו, רות אין לה. אז בניגלה מי נותן למי? אבל במבט האמוני האלוקי, השאלה על המציאות לא מתחילה ממה שרואים, אלא מתחילה מהשאלה, מה עושה אלוקים? הוא שולח נשמה לעולם, שנקראת רות. והוא שולח כלי לעזור לה. הכלי הזה נקרא בועז. היינו. בלי מציאותה של רות, בועז לא היה מקבל. אז מי נותן למי? מי עוזר למי? זה לא קל? צריך המון גבורה להשתלט על הסחרור הזה של הכסף. כמה כסף עולה לעשות סקר? תחשבו אם מחר יצא חוק שאוסר לעשות סקרים. מה יגידו? זה פגיעה
בדמוקרטיה. הנה התוצאות, רואים מה זה מועיל. רואים למה זה משמש. זה המון כסף, השאלה למה משתמשים בו. השיר השמח בחלקו, יגיע כפיך כתוכר. זה עמל. זה לא חיים שבלחיצת כפתור הכל מסתדר. העולם כמובן מתנהל לפי רשתות, טכנולוגיות, שחלק מבלבול המושגים קורא להם רשת חברתית. מתברר שאין תחליף לפנים אל פנים, ללב עם לב. בסדר, טכנולוגיות זה סוג של כלים. תשלוט בהם, תכוון אותם, תשתמש בהם נכון. לוקח בזומה אחת הסוגיות הכי מטשטשות בדור שלנו, סוגיית הממון. הוא אומר, שם תהיה גיבור. זה אומר אור החיים הקדוש, בביטוי של שנת שמיטת כספים, השנה, פחות שומעים על זה, שמיטת כספים, שומעים על שמיטת קרקעות, יותר המחירה, בדיעבד, איך התחילה, יוד נון בראשי תיבות. מה זה? על ירקות או פירות? יבול נוכרי. זה בסדר, זה ללא חשש. תסכים עם זה, חומרות, הידורים, דורייתא, דרבנן, פילי פלאים, כינוסים, מחקרים, כתבים, הכל נפלא. שמיטת כספים, מי מדבר על זה? מי עוסק בזה? יש היתר, נו בוא נחמיר, בוא לא נסמוך על היתר. לא, לא, זה היתר של לילה זקן. נו מה עשה לילה זקן? עשה פרוסבול. מה זה פרוסבול? בעברי. תקנה לעניים ולעשירים. איזה תקנה לעשירים? עומד הגמרא בגיטין. כדף למדבר. הוא ראה שבני אדם מישראל מפסיקים להלוות אחד לשני. למה הם מפסיקים להלוות? התורה אומרת, ישמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בליעל לאמור. אם אתה קונה ירק מתך המחירה, אתה לא נקרא בליעל, לפי כל הדעות. מתי אתה נקרא בליעל לפי התורה? שאני אומר, קרבה שנת השבע, שמיטת כספים הרי זה שמיטת חובות שחייבים לאדם. אז בגלל זה אני אומר, אני לא אלווה למישהו, כי החוב הזה ישמת. זה נקרא בליעל. רוצה הלל להציל את העשירים מלהיות בליעל. תקן פרוסבול. היינו, יחתום אדם לפני שלושה, שהחוב שחייבים לו זה כמו חוב של בדין. כל זה עושה הלל כדי שהאנשים ילוו. אז אם עוברת השמיטה ואני עטוף בפרוסבולים, אבל לא הלוויתי למישהו הלוואה בלי ריבית, אני לא, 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 בכלל לא הסתדרתי עם הלל הזה. זה אומר בן זומה, איזהו עשיר. הוא אומר לנו, חברים יקרים, בחבלי משיח, הכסף יעבר עיני הרבה אנשים. תשתחררו מזה. הגיע לסוגיה הרביעית. מה הוא היה אומר היום בן זומה? הוא היה אומר, אמרתי לכם, איזהו מכובד, היום שואלים את האדם המודרני, איזהו מכובד, מה הוא עונה? מי שמכבדים אותו, הוא אומר לו בן זומה, זה החיצוני. מי שמכבד אחרים, זה כבוד. היו אנשים שזכו במשרה הציבורית שנקראת כהונה. הם לקחו מה שלא מגיע להם, בני אלי. הם עיכבו את הנשים היולדות מלחזור הביתה. יש דברים קשים ביותר בנבואה שכתובים עליהם. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה יותר את המשפחה הזאת משרתת. למה? כי מכבדי אכבד, ובזי יקל. המכבד את הבריות, מכבד את הקדוש ברוך הוא שברא אותה.
המזלזל בהם, מזלזל בקדוש ברוך הוא. אומר בן זומה, השתחררו מכבוד חיצוני. אדם כזה, שמזהיר אותנו בחבלי המשיח, ואומר, נכון שכשעם ישראל חוזר לארצו, מתגלים כוחות חדשים. זה נפלא. אנחנו בעצם יוצאים מבית קברות לחיים. ונס תחיית המתים הוא יותר גדול מנס יציאת מצרים, שזאת הייתה לידה. תחיית המתים עוד לא הייתה בעולם. תחיית המתים הלאומית זה החזרה מהגלות. זה איסוף השברים, זה איסוף העצמות, עצם אל עצמו, אותה נבואת יחזקאל של שבת חול המועד. אומר בן זומה, כשכוחות החיים מתעוררים, הרצון מתעורר, וגם החפץ מתעורר. ואז עלול להיווצר בלבול מושגים נורא, ועלולה להשתלט החיצוניות. לכן בן זומה מפרק את החיצוניות לארבעה מרכיבים, ופורס בהם את ההבדל בין המידה החיצונית לפנימית, ודורש שחרור בכולם. חירות אמיתית. הוא זה שזוכה לכוון ולהגיד שתאמר יציאת מצרים בלילות. שנקודת החירות תהיה כזאת פנימית, שגם בשעת ייסורים היא תחזיק מעמד. לפי חלק מהמנהגים, גם את ההפטרה של שבת ראש חודש לא נקרא השבת, אלא את שבת החודש ביחזקאל. שברור שיש לו הרבה פירושים בנבואת ישעיהו פרק ס"ו, נמצאת כאן למטה בצד שמאל. על אחים שונאים, על שימוד הוא השם החרדים אל דברו, אומר הנביא, האני אשביר ולא הוליד, יאמר השם, אם אני המוליד ועצרתי, אמר אלוקיך. אם עולם הציפיות של האדם מהמציאות זה העיקר. יש כל מיני מצבים שבהם הציפיות שלו מתרסקות. ואז הוא אומר, מה הולך עם הגאולה? תקועה. אומר לו הנביא, מה אתה חושב? מלאך הגאולה זה אוסף ציפיותיך? מלאך אלוקי. הוא לא עוצר באמצע. הוא לא תמיד מובן. כשאתה אומר בהגדה של פסח, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, זה לא דבר פשוט. להגיד בצורה מושכלת, ביישוב הדעת, שלא אחד בלבד אדמה עדנינו חנותינו, אלא בכל דור ודור עומדים עלינו חנותינו. מה היו השלטים עד דקה לפני הבחירות? איך ניסו לשכנע באותה שטיפת מוח? אמרו לאנשים, כתבו להם, סילמו להם. המחשבה, התפיסה שאומרת, אם אתם רוצים להיפטר מהערבים, תמליכו את אלה. אם אתם לא רוצים להיפטר מהם, תמליכו את אלה. מה יעשה האדם שפה מבטיחים לו מלחמות וקשיים וצרות ומתחים, ופה מבטיחים לו שלווה, שקט, והמילה הנחשפת שלום? ברור במה הוא יבחר, בניגלה. בפנים, בפנים עמוק יודעת הנשמה הישראלית, אנחנו לא נולדנו לשקט. העמים שנולדו לשקט אינם. תרמו את תרומתם למציאות והלכו להם. עם ישראל זה המציאות. עם זו יצרתי לי, תהילתי ספרו. הוא לא מתכוון ללכת. על כן, אל תחפש קייטנות. אל תחפש אשליות. ודאי לא כאלה שאומרים לך, תוך חודש חודשיים מסדרים הכל. הרי זה ברור שלא היה הבחן נתניהו, היה נבחן מישהו אחר, אובמה היה מתקשר אליו מיד.
סוף סוף שותף לחלומות. אפשר לעשות הסכמים עם איראן, אפשר הרבה דברים לעשות. אומר בן זומה, קחו אוויר לנשימה, אבלי משיח זה טלטלות, זה בכל דור ודור עומדים עלינו חלותינו, ואם יש לנו חירות פנימית, אז אנחנו מבינים שהעומדים עלינו חלותינו, בא לגלות בנו כוחות שלא גילינו קודם. זה חלק מצמיחת הגאולה. יכול להיות שבהקשר הזה, אולי נוצר עוד פתח של הבנה, שהמצב הלאומי של ישראל, המצב המדיני של ישראל, והמצב של הזהות ושל המוסר, של היחס לתורה, וההבנה שהמצב החברתי, כל אלה מקשה אחת, כל אלה באחריות של מי שעולה לשלטון, לטפל בהם, אולי יש פה שעת רצון. אולי המילים האלה לשרת את כל אזרחי ישראל, אולי הכוונה היא כוונה רצינית. אולי חלק מלשרת, אז זה גם לאפשר חינוך לשרת. אולי יש הזדמנות של לימודי הליבה של משרד החינוך יעסקו בחינוך. לא בהכרח באנגלית, לא בהכרח במתמטיקה. יעסקו במידות, יעסקו בציונות, יעסקו באזרחות שמתאימה לעם ישראל, מי יודע? וכך אפשר למנות בכל התחומים. המוצג הזה של שחרור משעבוד מלכויות הוא לא רק בעצם העובדה שלא ישלטו עלינו זרים, אלא בכך שיש בנייה של מושגי החירות האמיתיים, של מה שבן זומר מדבר עליו. ולכן, אל יקל בינינו מה שבן זומר אומר לחבלי משיח, לא יזכירו בכלל יציאת מצרים. אלא יכול להיות שבהקשר הזה הוא לא רחוק מהעמדה של חכמים. שבכל זאת יזכירו משהו, לא התעלמות מוחלטת. אבל כן מושג החירות זה דווקא בחיים של הדור הזה, שהמילים בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו, נכון שהמילה כאילו מאוד חביבה בדור הזה, אבל כאילו יצא ממצרים זה לא איזה משפט חיצוני. זה אומר שהעצמיות מתבררת, שזכינו שתקופת הבחירות נעשתה והסתיימה ממש בפתח של חודש ניסן, אז זה חירות גדולה. חלק ממנה זה מה שמוזכר בנביא ישעיהו בהמשך לאותו פרק סמך וב, שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה, סיסו איתה מסוס כל המתאבלים עליה. גם אלה שחושבים שיש מדינת תל אביב, בלי ירושלים אין לנו חיים. ולעניות יודעתי רבים התל אביבים שמבינים את זה, ושמחים בירושלים. הכביש שנקרא כביש אחד, הוא כביש המחבר בין תל אביב לירושלים, בין ירושלים לתל אביב. מה שלא יהיה רוחב הכביש החדש והמנהרות, תמיד יהיה מקום המפגש לתרון שער הגיא. מקום שנקנה בהרבה דמים, בקרבות גדולים. בלי ההיבט הנשמתי, הישראלי הלאומי, אי אפשר להבין אנשים שניצלו בשואה, ואיך שירדו מהאונייה, עלו לארץ, הצטרפו לקרב ולתרון. אי אפשר להבין את זה.
זה בעצם חלק מהחיבור, מתל אביב לירושלים. נכון, אנחנו לא נמצאים עכשיו במחינת השחרור. אבל אלה לא מדרגות ששכחנו אותן. וממילא התביעה להיות עם חופשי בארצנו היא תביעה גדולה שאי אפשר להסתפק בה בחיצוניות של החיים. ובעצם כל החודש הזה שאנחנו נכנסים אליו, חודש ניסן, הוא ראשון לחודשי השנה. לא ספטמבר, לא אוקטובר, לא מרץ, לא אפריל, ניסן. מתי יהיה רק לוח עברי במדינתנו? לא נזדקק יותר ללוחות זרים. זה מאמץ גדול לא לסחף אחרי דברים חיצוניים שאולי יש להם חשיבות, אבל מקומית. זה הראשון לחודשי השנה בשנה הישראלית הלאומית. והחודש הזה חוזר כל שנה מחדש, חודש אביב. לא במקרה הוא מוזכר בפרשת ויקרא, המושג הזה אביב, שפירושו גם בהיבט של התבואה, אבל גם באמת, בהיבט של עונות השנה, ובעיקר בעיקר של הצמיחה, של הכוח האדיר הירוק שהיום בארץ, בכל מרחבי. אדם נוסע בכביש 6, הנקרא מחבר ישראל, יכול באותו יום לראות בדרום, בצפון, מרבדים של ירוק וצהוב. זה אי אפשר לפספס את זה. כמובן, עבודות הבית הן חשובות, העזרה בבית חשובה. כל אחד יעשה כפי כוחו וכישרונו ואישיותו. ביום או יומיים לפני פסח, אנחנו לא באים לליל הסדר, לא סמרטוטים, ולא עם דליי אקונומיקה. זה עד יומיים לפני פסח. היום יומיים לפני פסח, כל אחד עם משפחתו יוצא למרחב. או הולך קילומטר לוודיות מסביב לעיר, או נוסע עם לילה, בלי לילה, אביב. פוגש אביב. הסיבה הזאת, יהודי, לברך יהודי. אומר חג כשר ושמח. זה לא שפתאום החלטנו שאנחנו מתערבים בחיים של המטבח של השני. אלא חג אביב כשר, זה חג אביב. למה המילה כשר? בפסוק בתהילים אומר בפרק סמך ח', אומר הפסוק, אלוקים מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות. להוציא אסירים מבית כלא, מוציאים בכושרות. זה לא רק חבלים. אותיות המפתח של המילה בכושרות זה כף שין רש. אומרים חז"ל במדרש בספרי, במדרש במכילתא, חודש שהוא כשר ליציאה. זה חודש האביב. שייך שיהיה זיכרון ליציאת מצרים, לא באביב. שייך שיהיה אביב בלי זיכרון ליציאת מצרים. מה עשו הדתיים? לקחו את המילה כושרות, והפכו אותה לארגון כשרות. חבל. זה היה חודש אביב. או שהכוונה שלהם, שמתוך שאביב זה חודש כשר ליציאה, אז בדיוק כמו שלמדנו על עם זו יצרת לי תספר, ומתוך הנשמה יש גם פרטים הלכתיים. זה הכוונה. זה אביב. הכושרות זה אביב. ברור שאנחנו מסתערים על ההזדמנות הזאת לנקות את הבית מפירור של חמץ. בסך הכל יטען הטוען, ביום וחצי אפשר להספיק את כל ההכנות לפסח. יכול להיות שזה נכון. זה לא שייך למציאות בכלל.
עם ישראל מנקה בין חודש לשלושה שבועות את כל הבית, כולל הפערים בין מרצפת למרצפת. כי עם ישראל מבין בתת מודע שלו שאם הבית יהיה נקי, זה חלק מהחירות. זה חלק מהאביב. חלקו בשדה, בפריחה, במטע, חלקו בבית. חסים נקיים לפסח. עם ישראל שבוע לא רוצה לפגוש חמץ. יש מושג הלכתי כזה, יש לו משמעויות. בדילי אין שם הנה. בדילים אנשים ממנו. מה פרוש בדילי? לפני רגע אכלנו 30 סוגי לחם. עוד רגע נאכל 35 סוגי לחם. שבוע אמר לנו אלוקים, אין לחם. אז אין לחם. תבואו פה באנג'ל, מוצאי שביעי של פסח, מוצאי שבת, שעתיים אחרי. תראו מה הולך פה. עם ישראל במאותיו, מראות הצובות, לקנות לחם. תלכו, תגידו לקדוש ברוך הוא, אתה רואה העם שלך? תראה איך הם אוהבים לחם. ואמרת להם שבוע בלי, שבוע בלי. אין חוכמות. בלי משטרה, בלי מעם. בלי שום דבר, בלי פקחים. שבוע שלם. נשמה לאומית לא יכולה לסבול לחם. זה לא מעבר מהקצה לקצה בגלל שכתוב פסוק. לשנשמה הישראלית משתחררת. ולא רוצה יותר התנפחות. רק לדתיים יש הבדל במצות, במעטפות. זה לודמיר בשביל יהודה, זה יהודה בשביל לודמיר, זה אביב בשביל ראשון, זה ראשון בשביל אביב. בפנים בפנים, זה אותה מצה אצל כולם. זה מים, קמח, 17 דקות. זהו. דק מאוד לכל הגוונים, לכל העדות. ברור שיש חילוקים. ברור שיש הבדלים. ברור שיש מאדרין מן המאדרין. מה משותף לכולם, זה אנחנו לא רוצים בפסח חמץ. לא רוצים גאווה. היום יומיים האחרונים יצרו כזה מנוף של ענווה, רק לא למסמס אותו. את כל הלקחים, את כל החשבונות מבחינת הפתיחות לתקן, הכל לשמר שמירה טובה עד פסח ואז לצאת לחירות. חג כשר ושמח, שבת שלום וחודש טוב.